רק לא עכשיו. לא, די כבר. טוב, חסר לי כוח. אוכל להסתפר. להתנצל. הוא אמר כשבאת לצחוק על היוד. אני הבנתי שעשיתי מעשה לא טוב. אתה סולח לי? כן, אני סולח לך. בוא. בבקשה, אל תעשה את זה עוד פעם. טוב, סליחה. אוקיי, זה אדוני? מה שהתחלנו לדבר עליו, כאילו שאנחנו הולכים למסיבה, עוד מעט. כן, פעם קודם את היחס.